תודה לכל מי שהצטרף. אנחנו שמחים לפתוח את הסדרה של חלון לארכיון, שמחים על ההיענות הגבוהה. אנחנו כרגע מריצים פיילוט של 3 מפגשים, בהמשך אנחנו נבחן את המודל ונמשיך עם סדרת חורף אחרי החגים, ככה שאם יש הערות אתם מוזמנים לחלוק איתנו במייל של ועדת השתלמות, שניתן למצוא גם באתר של איגוד הארכיונאים. אנחנו מזמינים אתכם גם להציע רעיונות להרצאות בהמשך. אני מזמינה את לוי שי, יושב ראש איגוד הארכיונאים, להגיד כמה מילים. אה, תודה רבה, נועה. אז ברוכים הבאים, חברי איגוד, ארכיונאים, ארכיונאיות, מתעניינים ושומעים חופשיים. תקופת המלחמה, או תקופות מלחמה, הן מאתגרות במיוחד, ולצערנו לא חסר לנו כמותן לאחרונה. אבל הן גם הזדמנות. הוועדה להשתלמות מקצועית הרימה את הכפפה בתקופת המלחמה, בעודה יושבת בממ"ד או לידו, ויזמה את חלון לארכיון, צוהר לענייני דיומא ולעניינים ברומו של עולם הקשורים לעולם הארכיונאות במאה ה-21. אני רוצה להודות לתמר לוינסון מהספרייה הלאומית, הנחשונית, שהסכימה להיות הראשונה בפורמט המקוון החדש אצלנו, ותודה גדולה לאיילת, לשולי ולנועה מהוועדה להשתלמות מקצועית שמושכות בחוטים ושארגנו לנו את סדרת המפגשים לתפארת. אז שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אז היום אנחנו נשמע את תמר לוינסון. ההרצאה הבאה תהיה עוד 3 שבועות, ב-28 ביולי, גם כן ב8 בערב, בנושא מהמכתב לבלוג, מאלבום לפוסט, שימוש במקורות מארכיון ברשתות חברתיות, שיעביר ניר אורטל מיד בן צבי. והמפגש השלישי בסדרה יהיה בסימן מזל טוב, יעסוק באתגרים ושימושים שונים שעושים ממאגר הזהויות הלאומי בספרייה הלאומית, במרכז לתולדות העם היהודי. כנראה שההרצאה תהיה בתחילת ספטמבר, תעקבו אחרי הפרסומים לגבי תאריך מדויק. תמר לוינסון היא צלמת שעובדת כארכיונאית בראש צוות במערך הארכיונים והאוספים המיוחדים בספרייה הלאומית מזה כ5 שנים. בימים אלו היא מסיימת לימודי תעודה בארכיונאות באוניברסיטת תל אביב. במסגרת עבודתה בספרייה הלאומית, תמר פיתחה מערכי הדרכה שמשמשים עובדים ותיקים וחדשים, והיא מהווה מקור ידע בתחום מתודולוגיית הרישום הארכיוני בכלל ובתחום התצלומים בפרט. בנוסף, תמר השתלבה לאחרונה כנציגה ישראלית מטעם הספרייה הלאומית בקבוצת עבודה על ארכיונים בוועדת הקטלוג הבינלאומית, ותמר תדבר איתנו על תהליכי עבודה בטיפול בתצלומים. ההרצאה תהיה כ50 דקות, אפשר לשאול שאלות בצ'אט, ובסוף ההרצאה תמר תתייחס לשאלות, נסיים ב9. תמר, את יכולה לשתף? כן, רגע. טוב, אז שלום לכולם. באמת במה מכובדת ומרגש לדבר על התחום שאני הכי אוהבת. 2 תחומים שאני הכי אוהבת, למען האמת, שזה צילום וארכיונים. אז אני בעצם עובדת בספרייה משהו כמו 5, כמעט 6 שנים. אני אחראית על אוספי תצלומים ועל ארכיונים של צלמים. אז את רוב הידע שלי בעצם צברתי מההיכרות עם שני העולמות, שבעצם הם דומים בעיניי וקשורים בעיניי אחד לשני. בעצם שני התחומים מתעסקים בתיעוד של המציאות ובשיקוף שלה, כמו שאנחנו פוגשים אותה, רואים אותה ומבינים אותה. אז בעצם אני פשוט אתחיל. זהו, שבאמת קהל כזה, אני לא בטוחה כמה צריך לשכנע ולהוכיח את החשיבות של תצלומים בתחום של ארכיונים, ובכלל את העניין הרב שיש בהם. תצלומים הם פשוט מקור ידע בלתי נדלה. כולנו יודעים כמה חשוב להנגיש ולפתוח
שכמה שיותר אנשים יהיו חשופים לחומרים האלו. זה בעצם המטרה שלנו והמטרה שלי בהרצאה הזאת, בעצם לקדם כמה שיותר את הרישום של התצלומים, את השיתוף שלהם. וזה בעצם מאוד יפה, זה מתחבר בעיניי להיסטוריה של הצילום, בעצם בתקופת המצאת הצילום בצרפת ראו ככה את הצילום בתור מתנה שמעניקים לאזרחים, לעם, גישה חברתית כזאת, וגם ארכיונים במגמה כזאת של פתיחות והנגשה לציבור. אז בעצם המטרה היא לראות כמה שאפשר את האלמנטים שיעזרו לנו בהמשך לפתוח ולהנגיש תוך כדי התהליכי העבודה שלנו. וזהו, באמת תצלומים מכילים כל כך הרבה מידע, יותר ממה שנדמה לנו, יותר ממה שאנחנו רגילים לחשוב. אם אנחנו רגילים לחשוב שטקסט מכיל כל הידע ואת כל ההיסטוריה, אז בעצם אנחנו יודעים שהתצלום, גם כשהוא לא מילולי, הוא ויזואלי לחלוטין, אנחנו מבינים ולומדים ממנו, גם מהחומר, גם מהוויזואלי, גם מההקשר ההיסטורי, וזהו. אז בעצם תצלומים הם מבקשים מאיתנו תשומת לב מיוחד תוך כדי העבודה הארכיונית. אם בעבר תצלומים סבלו מהזנחה, הארכיונאי אולי היה יותר קל להתמקד בתחום המילולי, יותר נגיש לקרוא, יותר קל לפענח, יותר קל לתאר ולהבין. אז בעצם אני כאן בשביל לומר שהשוני אולי לא כל כך גדול כמו שאנחנו חושבים. ובעצם הסידור הארכיוני הוא ממש דומה לכל סידור ארכיוני של חומר אחר, של התצלומים. אנחנו בעצם נשמור וננסה לשקף את ההקשר המקורי כמה שיותר. וברישום והתיאור, שוב, אנחנו נתמקד במאפיינים ייחודיים של החומר, כן נשמור לו תשומת לב מיוחדת. והאחסון והשימור אני פחות אתמקד במצגת הזאת, אבל אנחנו יודעים שהתצלומים מבקשים בעצם תנאים פיזיים מיוחדים, טיפה שונים מחומר ניירי אחר. שוב, זו הזדמנות אולי קצת לומר שזה לא מקום לבלבל את הסידור ואת הכיבוד של עקרון המוצא, והאחסון והשימור לא לבלבל בין השניים. אז זה המקום גם להזכיר את זה. אז אנחנו פוגשים את הצלומים כמעט בכל ארכיון, בין אם הוא אישי, בין אם הוא מנהלי. שמתי כאן כמה דוגמאות מהארכיונים שלנו בספרייה הלאומית. יש כאן פריטים מארכיון חנה סנש בתור תצלומים בתוך ארכיון אישי, שאני אגע בו שוב בהמשך. אנחנו פוגשים תצלומים בארכיונים של צלמים, בעצם ארכיונים אישיים של צלם או צלמת. גם בזה אני תכף אגע. יש כאן פריטים מארכיון בנו רוטנברג שעבדתי עליו. אנחנו נפגוש אוספי תצלומים, בעצם הם יכולים להיות אוסף של אספן, זה יכול להיות אוסף של מוסד שיוזם ואוסף תצלומים, כמו אוספים שלנו בספרייה הלאומית. ואנחנו גם נקרא לחטיבת תצלומים או לאיזשהו אסופה של תצלומים כאשר אין לנו את שאר החומרים של אותו יוצר, למשל אסופה של תצלומים של מישהו בעל שם ואין לנו את שאר החומרים של אותו יוצר. גם לזה אנחנו נקרא אוסף תצלומים. אז בעצם נתחיל עם תהליכי עבודה בארכיון אישי של צלם או צלמת. שוב, עיקרון המוצא הוא תקף גם כשאנחנו מדברים על ארכיון של צלם ועל כל חומר אחר.
כן יהיה פה, תהיה פה התייחסות מיוחדת לסוגי חומר שונים, ושוב, הארכיונאי צריך להבין את הסידור, הוא צריך להכיר את הפעילות של היוצר, ממש דומה לכל ארכיון אישי אחר. מה שכן, ההיכרות עם המדיום הצילומי היא הכרחית כאן, כשאנחנו עובדים על ארכיון של אישי של צלם או צלמת. באמת ההיכרות הזאת מאפשרת את ההיכרות עם תהליכי העבודה של הצלם בצורה הכי קרובה. גם שמתי כאן כמה דוגמאות מהארכיונים של הצלמים שיש לנו, סליחה לא הוספתי את הכתוביות, זה עליזה אורבך, גבי לרון, בוריס כרמי, דנה דני, בנו רוטנברג וזאב רדובן. ואני טיפה על קצה המזלג אראה את ארכיון עליזה אורבך, שהוא ארכיון מאוד מאוד גדול, והיא בעצם עבדה, היא התחילה לצלם בתור צלמת עיתונות, צילמה גם עבור הפקות של סרטים בחול, גרגורי פק הזמין אותה לצלם איזה סרט, ומאז היא ממש פתחה בתחום הזה. באיזשהו שלב היא החליטה שהיא עוברת מצילום תיעודי לצילום אמנותי יותר. אתם בטוח מכירים את האלבומים שלה, את עולים, ראשונים, ניצולים, יש לה לא מעט ספרים, ספרי צילום, והארכיון שלה הופקד בספרייה. הוא בעצם מכיל בערך 250,000 פריימים, שחור לבן, מסודרים, אתם רואים את המגירות, אפשר ממש להתחקות אחרי הדרך העבודה שלה די בקלות, היא הייתה מאוד מאוד מסודרת. ובעצם הארכיון מורכב מהמון חומר אישי ומקצועי, למשל התכתבות, יומנים אישיים, יומנים מקצועיים, הדפסות, ועוד הרבה חומר חוץ מהצילומים עצמם, שבעצם אנחנו יכולים ללמוד על עליזה אורבך בתור יוצרת, בתור אדם, והרבה מאוד על החברה ועל מה שהיא צילמה. אז ככה כמה דוגמאות לאיך נראה החומר תוך כדי עבודה. אז בעצם במגירות האלו שראינו קודם, מסודרים סרטים, סרטי צילום, אתם רואים אותם פה במעטפות, לכל אחד יש מספר. לכל מספר כזה יש קונטקט, שזה הדפס מגע, מי שמכיר כל כך את המונחים. בעצם אנחנו ממש רואים את הדרך עבודה שלה, היה לה ממש קרטטת עם נושאים, היא ממש קטלגה את התצלומים, את העבודה שלה, היא השתמשה בארכיון תוך כדי עבודתה, אז מעניין לראות וללמוד. מקרה מיוחד פה שגם אני אראה קצת את ההתמצאות בארכיון, לכל סרט יש מספר, לכל קונטקט יש מספר, אנחנו רואים ולומדים את הדרך עבודה שלה מהקונטקט, היא מסמנת את הפריימים שהיא רוצה לעבוד עליהם. וסוגיה מעניינת שעלתה מעבודה על הארכיון של עליזה זה איך אני אקרא לזה, הדרך שבה היא כתבה לעצמה מה מכיל כל סרט. אני בעצם רשמתי את מה שהיא רשמה, אז למשל פה בדוגמה הזאת אנחנו רואים שהיא בחרה פריים 6A והיא קראה לו זקנה עם קרחת, ומה אנחנו עושים עם הכותרת הזאת, וזה מעלה באמת סוגיות על איך נותנים כותרת, איך אנחנו חושפים עבודה של אדם, של יוצר, כאשר ברור לנו שמה שהיא כתבה על הסרט מיועד אך ורק לה. ואפילו אני מוכיחה את זה כאן כשהפריים הזה שהיא בחרה פורסם בספר עולים עם השם של האישה ולא עם איך שהיא נתנה את השם לעצמה. עוד משהו יפה שאנחנו רואים בארכיון של עליזה אורבך זה בעצם כל המכתבים, כל סדרת ההתכתבות, כל המכתבים שהיא הייתה בקשר עם המצולמים, האנשים שהיא צילמה וכמה האנושיות הייתה חשובה לה והמגע עם המצולמים שלה.
במכתב הזה אנחנו רואים מכתב מאליהו עמיצור מכפר יהושע, זה מתוך הסדרת ראשונים, והוא ממש כותב לה במשך שנים, והיא חוזרת. אנחנו לומדים המון על איך שהיא עבדה, איך שהיא התייחסה למצולמים שלה, וממש רקמה איתם קשרים אישיים. עוד מה שאנחנו שומרים בארכיון שלה הוא בעצם כל תהליכי העבודה שלה באמת חשופים. אנחנו רואים הדפסות, יש כאן הוספה והסתרת אור בהדפסות כסף, זה בעצם תהליך עבודה בחדר חושך. אנחנו רואים את הלמידה שלה, אנחנו רואים את הרשימות שהיא עושה לעצמה במחברות עבודה. יש כאן עימודים לספרים שלה, הכנות לדפוס, המון המון חומר, המון דרכים ללמוד גם על העבודה שלה וגם על ההתבוננות שלה על המקום הזה. אז עוד מקום שאנחנו פוגשים תצלומים הוא יהיה בארכיונים אישיים. כאן שמתי דוגמאות מתוך כמה ארכיונים שמופקדים בספרייה. אז אתם יכולים לראות שתצלומים נמצאים באמת באמת בכל מקום. ובעצם, רגע, סליחה. כן. אז הם יכולים להופיע תחת כל רמה לוגית. זה מה שאני באה להזכיר, להדגיש, שמדובר בסוג חומר. וזה שאנחנו מכירים שיש סדרת תצלומים, כל כך חשוב לי להדגיש ולהזכיר שזה בעצם רק התחקות אחרי עקרון המוצא. כלומר, אם יהיה לנו סדרת תצלומים, זה בהכרח אומר שהיוצר או מי שצבר את החומר, יתייחס לחומר הזה כאל סדרת תצלומים, כאל חומר שהוא שמר בנפרד. וזה באמת יכול לבלבל, אבל הסוג חומר הזה נשמר בנפרד בגלל שהם תצלומים, כלומר הסדרה או החטיבה או הרמה הלוגית בעצם משקפת את הסידור המקורי, כמו בכל חומר ארכיוני אחר. וחוץ מזה, אז תצלומים יכולים להופיע בכל מקום בארכיון, ואנחנו כמובן לא נפריד אותם מההקשר שבו הם נוצרו. אז יהיו לנו תצלומים שהם בתוך תיקים שיש בהם חומר, עוד סוגי חומר אחרים, כמו למשל שאנחנו רואים בסדרות של התכתבות, למשל, שאנחנו רואים תצלום שהוא יחד עם מכתב, ואנחנו כמובן לא נפריד כדי שישמר ההקשר. כבר ראיתי הרבה פעמים חומרים שהופרדו ואחרי זה נורא נורא קשה להתחקות אחריהם. אז מה שאנחנו עוד נמצא זה תצלומים או אפילו תיקים שהם יהיו תיקים הומוגניים של תצלומים, אבל הם לא יהיו תחת הרמה הלוגית של סדרת תצלומים, הן יכולות להופיע בסדרות אחרות, פשוט כי הם נשמרו שם ואנחנו נתחכה אחרי עקרון המוצא. אז ככה, כשקשה להבין את הסידור המקורי וצריך להתחקות אחריו, אז ממש מדובר לפעמים בפענוח, באיזה בלשות, וצריך להבין את השיטות שאפשר לתארך. לפעמים לפי היגיון פשוט, כמו למשל לשער את הגיל של הבן אדם המצולם, לדעת מתי הוא נולד, לעשות את החשבון הכי פשוט במקרה הזה. אם אנחנו מכירים יודעים מי היוצר, יודעים מי הצלם, אנחנו לפחות ניתן מבחינת תאריך טווח של שנות הפעילות שלו, וזה ממש ממש חשוב לנו גם להנגשה וגם פשוט לתת את המידע הכי ישיר שאנחנו יכולים. לפעמים הזיהוי הוא יהיה גם של החומר עצמו, ונדע לתארך לפי סגנון, לפי פורמט, ולפי ממש הסוג ההדפסה והחומר. אז בעצם יש כאן חבילה של תצלומים שהיו בבלגן,
אז בעצם יש לנו קצת את המנדט להבין אותם, לסדר אותם, להתחקות קצת אחרי המקור שלהם, אחרי הסידור, ולסדר אותם לתיקים. אז כאן אני פשוט מפרידה את ההדפסים שיש להם מידע. אה, אני מוצאת בעצם את הדמיון החומרי, את הדמיון הוויזואלי, סימנים שונים שיכולים בעצם לעזור לי להתחקות אחרי הקבוצות שנוצרו יחד. אז פה אנחנו רואים תצלומים מארכיון גיורא אילני, אני מוצאת דמיון בתצלומים ואני מחברת לכם תיקים. אז פה זה פשוט דוגמה, אני מצאתי שני תצלומים מאוד מאוד דומים עם אותו ג'יפ. מאחורה אני רואה שכתוב, יש טקסט מאחורה, ג'יפ של סיירת הנח"ל, עין רדיאן, אותה שנה 1957. ואני ממשיכה לדפדף בערימה ואני פוגשת שוב את אותו ג'יפ. אני זוכרת אותו ואני הופכת אותו, באגף שלו ריק לצערי, אבל יש לו מספר, ואני חוזרת לג'יפים שמצאתי קודם, אני רואה שיש עליהם בדיוק אותו מספר, לא בטוחה שאתם רואים את זה כל כך, אבל רשום כאן N9224. אז אני בעצם מרשה לעצמי לשייך אותם לאותו תיק, הם יקבלו את אותו דאטה, את מה שכתוב להם מאחורה, וזה ככה דרך להתחקות. פה אני אציג לכם מקרה של פענוח מתוך ההקשר. אתם רואים כאן שלושה גבים של הדפסים. על אחד כתוב חנה בגיל 17, הונגריה 1938, חנה סנש בגיל 18, ובגיל 18 לאחר בחינות הבגרות, פה כתוב 18 שנים בהונגרית, ואולי תופתעו, אבל מדובר באותה תמונה. עכשיו, מה אני עושה? איך אני יודעת מה מתוך התיאורים הוא הנכון? איך מחליטים? איך מחליטים דבר כזה? אז אני הלכתי לאינטרנט, הכנסתי את התמונה דרך הגוגל לנס, מצאתי את אותה תמונה באנציקלופדיית, במוזיאון השואה בוושינגטון, ארצות הברית. פה הם כתבו שחנה סנש בכלל בשדות ים, פלסטיין 1942. ואחרי זה מצאתי שוב את אותה תמונה בוויקיפדיה, שבה רשום חנה סנש בקיבוץ שדות ים. אז בעצם רק המשכתי להתבלבל, לא מצאתי תשובות, עד שמצאתי את ההדפס הזה, שוב עם אותה תמונה, רק שכאן מופיע מספר, המספר שאני מכירה אותו, שבעצם מי ששמר את החומר עד שהוא הגיע אלינו לספרייה השתמש בו, זה אומר בעצם שהוא נשרף וזה המספר שהוא קיבל, ואני רואה אלבום 5. אוקיי, אני הולכת לאלבום 5, לאלבומים של חנה סנש, ובעצם אני מוצאת את המקום שהייתה אמורה להיות התמונה הזאת, ואני רואה שכתוב פה 1939, דום בוואר, שזה המקום שחנה הייתה נוסעת אליו להונגריה, לבני דודים שלה. ויותר מזה מצאתי גם בעמוד ליד זה את חנה עם אותה סמלה, באותו שדה, עם אותו צמח, עם הבת דודה שלה, אווה, בדום בוואר. אז ככה מצאתי את המידע הכי מדויק שהיה. לגבי תיארוך, יש כאן דוגמה שהבאתי מארכיון אסי דיין, גם הוא מופקד אצלנו בספרייה הלאומית. קיבלנו פנייה מאיזשהו קורא
שרצה להשתמש באחת התמונות באלבום, אחד התצלומים, ובעצם בקטלוג היה רשום רק הטווח של האלבום, זה אלבום שאסי דיין הכין לבן שלו, לליאור דיין, והוא ממש הכניס כאן תצלומים מכל מיני שנים, כל מיני תקופות, אז ממש התצלום הראשון כלומר, הכי ישן שמצאתי כאן, אז הוא בעצם מ-1910, והחדש ביותר, העדכן האחרון, הוא בעצם 1984. אבל הקורא רצה להשתמש בתמונה הזאת שאנחנו רואים משמאל, שאנחנו רואים בה את, לפי מה שכתוב, סב טרוט עם סבא משה, עם שתי עיניים. אז אנחנו בעצם רצינו פשוט להבין את התאריך רק של התמונה הזאת, אז עושים אחד ועוד אחד ואפשר להבין שמשה דיין עם שתי עיניים זה בהכרח לפני 41, שזאת השנה שהוא קיבל את עינו. אז לפעמים זה גם יכול להיות הרבה יותר פשוט ממה שנדמה לנו. עוד דרך לתארך ולזהות פורמטים שונים, הרבה פעמים תהיה דרך החומר עצמו, אז אנחנו בעצם, בדוגמה הזאת הבאתי פשוט קארט דה ויזיט, זה היה משהו כמו כרטיס הביקור של סוף המאה ה-19, והוא בעצם קצת יצא מהאופנה תחילת המאה ה-20, אז אנחנו יודעים ממש לתארך לפי הפורמט. חוץ מזה, יש לנו את הגרפיקס אטלס, שהוא גם כלי מאוד מאוד משמעותי לזיהוי של סוגים שונים של הדפסים, ואנחנו גם מצמצמים את הקטגוריות השונות, כמובן שבתוך כל קטגוריה כזאת יש הרבה סוגים שונים של הדפסים, ומכל אחד אפשר ללמוד ולהסיק, לשאוב את המידע שאנחנו מחפשים. אולי אני אפתח רגע את השיחה, אם מישהו רוצה אולי לשאול משהו, ומיד נמשיך עם כל מה שקשור לרישום. תמר, אפשר לשאול? כן, כן. מה את עושה עם המידע שגיליתי את המיקום והתאריך והכל הנכון? מה את עושה עם זה? מתקנת או לא? מה? שוב? לא הבנתי. המידע של התמונה של חנה סנש. כן. כאילו מה שאת מצאת, כי האם זה אני נכון. פונה לכל הגופים שמצאתי שטעו? לא, האמת שלא פניתי, אבל אצלנו בקטלוג זה מופיע מה שמצאתי כנכון, ואני מקווה שמעכשיו ישתמשו במידע שאנחנו מספקים. אבל איך ידעו? יש גם דברים שאי אפשר לתקן, כן? זה פורסם בעיתון, גם ראיתי פעם אחת. אז אני חושבת שמי שמחפש את התמונה הזאת, בעיקרון אני לא יודעת איפה הנגטיב, אבל אולי אצל משפחת סנש, אבל ההדפסים האלה נמצאים אצלנו בספרייה, אז אם מישהו ירצה להשתמש בהם, אני מניחה שהוא יגיע אלינו. אבל כן, זה פרויקט להגיע לאנשים ולתקן את הטעויות. תודה. תמר, יש לי גם שאלה. התמונות של עליזה אורבך זה, אני חושבת, חלום של כל ארכיונאי לקבל אוסף כזה מסודר ומקוטלג, אבל הרבה פעמים זה לא ככה. אז נכון. את יכולה קצת לספר איך מתמודדים עם אוספים שמגיעים בצורה יותר מפוזרת? אתם משאירים את הסדר, אתם מסדרים מחדש, איך מתמודדים עם זה? בעיקרון ארכיונים של צלמים הם, בוא נגיד, ממה שאני מכירה, הם 90% מסודרים ומאורגנים, כי בעצם הצלמים עצמם השתמשו בחומרים האלה. הם היו צריכים להבין, הם לא זכרו איפה כל דבר, הם נתנו באמת, לכל צלם היה איזשהו סיסטם, או יש איזשהו סיסטם. ממש קשה לי להאמין שיש ארכיונים של צלמים,
שהם פעלו והתפרנסו מזה ועבדו עם עיתונים ועבדו עם גופים שונים והם לא מסודרים באף רמה. וגם אולי אני יכולה, לא תכננתי להראות את זה, אבל שמתי את זה ככה למקרה שכן יהיה זמן. יש לנו בעצם מין שאלון כזה כשאנחנו עושים ארכיון של צלם, שזה בדיוק קצת מה שאת שואלת, שזה אנחנו בעצם רוצים להבין, זה בעצם רשימת שאלות לצלמים או למי שמעוניין להפקיד ארכיון של צלם, וזה בעצם עוזר לנו להבין כמה הארכיון מסודר, כמה יש עליו, האם יש עליו כותרות, האם יש תאריכים, איך הוא מאורגן, האם יש עזרי התמצאות, יומנים, מחברות מצאי, כל הדברים האלה. וחוץ מזה שגם הרבה מקומות לא בהכרח ירצו לקבל ארכיונים של צלמים אם אין להם מידע, אם אין להם דאטה, אם אין להם איזשהו סדר או יכולת להתחקות אחרי כל הפעילות, בגלל שזה מאוד, בדרך כלל זה ארכיונים מאוד מאוד גדולים, עם הרבה מאוד חומר. אם אפשר, אז זה מין יש לי שיקול. אשמח גם לשאלה. כן, גם אני אשמח אם אפשר, שתי שאלות קצרות. איך אחת, אנחנו בזמן, נועה, אפשר? כי יש לי עוד טיפה להמשיך יש לנו עוד 20 על דקות הרישום. בערך. אוקיי, אז אולי אני אמשיך את המצגת ואחרי זה שוב תשאלו שאלות, אם יהיה זמן. אפשר לכתוב בצ'אט בינתיים ונרכז את השאלות. כן. הצ'אט חסום. אני ניסיתי לכתוב שם והוא חסום. עכשיו הוא פתוח, את יכולה לרשום. אוקיי, אז רק קצת על רישום ועל השדות באמת שאנחנו רוצים להתמקד בהם, גם עבור הנגשה, אבל גם באמת למען המידע והעושר של הקטלוג ושל הדאטה. אז אני ככה אעבור די מהר כדי שיהיה באמת זמן לשאלות. אז בעצם הסימול אנחנו מכירים, כן, זה לא שונה מכל חומר ארכיוני אחר. אנחנו כן נשמור סימול מקורי אם הוא קיים בסידור של הצלם. אנחנו נשים אותו בשדה אחר. הכותרת, כפי שאתם רואים פה את הסוגריים המרובעים, זה כותרת שהיא לא נמצאת במקור, כותרת שהארכיונאי מוסיף. אם יש כותרת אמיתית, פה במקרה של המעטפה הזאת עם הצלום היפה הזה של כן מארכיון אמוץ זהבי, בעצם אפשר לעלות לדיון אם מה שכתוב על המעטפה יכול להיות הכותרת או לא. אני החלטתי שזה קצת ארוך מדי. גם לא היה בסוף את הקן של יונק הדבש בפנים, זה קצת אכזב אותי. וגם זה שהצלם הוא דוקטור מוזס יופיע לנו בשדה אחר, אז החלטתי לקרוא לעתיק הזה קיני ציפורים. היוצר, גיליתי שדוקטור מוזס הוא ולטר. סוג היוצר הוא צלם, זה די ברור לנו כאן, אבל בעצם כשאנחנו רוצים לפתוח תיקים להנגשה, זה מאוד מאוד חשוב לנו להבין מה סוג היוצר, גם כשאנחנו לא רואים מול העיניים ככה הזאת. תאריך הוא תאריך משוער, לפי התקופה, לפי ההקשר שהבנתי, מתוך היכרות עם חומרי ארכיון אחרים של אמוץ זהבי. המאפיינים הפיזיים, אני אתאר שיש לנו 3 הדפסי כסף שהם שחור לבן כמובן, את הגודל שלהם שהם בתוך מעטפה. אנחנו עושים את התיאורים המאוד ספציפיים האלה בעיקר בחומרים שהם קצת שונים ושהם לא ניירות בגודל A4 בהכרח. אז התיאור, תכף אני אראה, אני בעצם בניתי מין תבנית כזאת שהיא עוזרת לנסח את התיאור. אז כאן בעצם ממש תיארתי מה יש במעטפה, איזה סוג חומר זה, מה יש בתצלומים, וממש ציטוט של הגב
של מה שכתוב בגב התצלום, ההדפס. בעצם השדות שיעזרו לנו בעתיד לפתוח את החומר, אם נחליט שהוא להנגשה, מה שיעזור לנו הוא בעצם השדות של היוצר, השדות של התאריך והשדות של סוג חומר. אם אין לנו תאריך, אנחנו לא נוכל לפתוח את החומר להנגשה, מתוך כל הסיבות שאולי זה להרצאה אחרת. אבל הארכיונאי כן מתבקש להוסיף את כל מה שקשור לפרטיות, אם יש פרטיות ומאיזה סוג, אם זה פרטיות של מידע אישי, אם זה פרטיות של מידע פיננסי, כל מה שבעצם אנחנו בתיאום עם חוקים וכן הלאה, אנחנו מחליטים במדיניות של הספרייה לסגור לצפייה. וגם אם המפקיד של החומר והיוצר בעצם מבקש מגבלת חיסיון, שזה באמת שני דברים שונים, בגלל שפרטיות היא משהו שהספרייה קובעת שהיא בהתאם לחוקים, למדיניות, וסוג החומר בעצם גם הוא תלוי, הוא בעצם משפיע על ההנגשה. זו התבנית שבעצם יצרתי עבור רישום לשדה של תיאור בתצלומים. אז מה שאתם רואים בסוגריים מרובעים זה בעצם מה שצריך להשלים, אז התיאור יהיה בתיק וכמות ותיאור של החומר הפיזי, יש כאן דוגמאות. בתצלום אני מתאר מה אנחנו רואים בתצלום, למשל אירוע וכן הלאה. בתיאור של מצולמים או מבין המצולמים זה מקום טוב להוסיף אנשים שאנחנו מזהים, שאנחנו יודעים מי הם, ולא בהכרח יש להם זהויות, אני תכף אגע טיפה בזהויות. אז פה למשל מבין המצולמים לימור ואיריס, אחיינותיה של הצלמת, כלומר אין להם ממש זהות, הן לא נשים מוכרות, אבל אנחנו כן רוצים לשמור על המידע, אנחנו כבר יודעים מי הם. אז עוד מקום בתיאור שאפשר לכתוב בגב ההדפס, בגב אחד ההדפסים או על גבי ההדפס, בעצם משהו שנכתב על או מאחורי. אז פה בדוגמה הזאת אנחנו יכולים לראות תצלום ממש מיוחד מתוך ארכיון אורי צבי גרינברג. בעצם זה סצנה של חגיגת סופרים אחרי הענקת פרס ביאליק לאורי צבי גרינברג בשנת 1947, ממש ככה סוער, ואנחנו בעצם יכולים לראות כאן שילוב של המון אנשים שלא בהכרח היינו חושבים שימצאו באותה תמונה. ומה שיפה גם בתמונה הזאת זה שהם כולם, יש לנו גם בעצם את החתימות שלהם, אז בעצם הדוגמה הזאת ממש התבקשה לקבל את הנושא הזה של רישום זהויות. הבנתי שתהיה הרצאה ממש נפרדת על כל התחום הזה של מזל, אבל סתם ככה להראות, אם אני מקשרת, אני רק אגיד שבעצם השמות שרשומים פה זה בעצם הדרך שלנו להגיד שהאנשים האלה מופיעים בתמונה, הם יופיעו בתור נושא. יהיו פה גם, אני יכולה לתת עוד נושאים, אני יכולה לתת את תל אביב כנושא, בתי קפה בישראל, סופרים עבריים, ובעצם החיבור למזל, למאגר הזהויות הלאומי, מאפשר לנו את הקישוריות הזאת, אנחנו יכולים לראות שוב באיזה סוגי חומר אותה זהות נמצאת. אם אני אבחר תמונות, אז אני אקבל בקטלוג הספרייה את כל התצלומים שאנחנו יכולים לראות את אורי צבי גרינברג. שוב, אני מאמינה שההרצאה על הזהויות תהיה עשירה, זה ככה על קצה המזלג. ועוד משהו טיפה על קצה המזלג, ואני אסיים עם זה, זה ממשק חדש וניסיוני שפיתחו בספרייה בשיתוף פעולה עם קבוצה שנקראת Billions of Words. זה בעצם ממשק לחיפוש באמצעות AI, לחיפוש ויזואלי,
אז ככה זה נותן לנו מין שני עולמות. פה בדוגמה הזאת חיפשתי פשוט את המילה סיגריה, ובחיפוש של ה-AI, חיפוש שמסתמך על וקטוריזציה של מה שאנחנו, של המידע הוויזואלי שמופיע בתצלום, אנחנו באמת מאתרים את הסיגריה, אבל אנחנו לא, ה-AI עוד לא יודע להגיד לנו בעצם את ההקשר, אז אנחנו רואים את שולמית אלוני עם סיגריה, אבל אנחנו לא יודעים בהכרח שזה הפגנת שלום עכשיו. בעוד שבקטלוג, שאני מריצה חיפוש על המטה דאטה, אנחנו מקבלים תוצאות רק כאשר המילה סיגריה מופיעה במטה. אז זה באמת ככה מעורר שאלות, ובאמת זה תלוי מניע, בוא נגיד, אם אני חוקרת תחנות אוטובוס, אז אני ארצה לעשות חיפוש של תחנות אוטובוס, והקטלוג של הספרייה לאו דווקא ייתן לי הרבה תוצאות, כיוון שזה לא מידע חשוב יותר מדי שהיה ראוי או הגיוני להכניס זהו, תודה, זה היה מהר, זה תחום שיש בו עוד המון המון מה להגיד, אבל בפעם אחרת. וזהו, נשמח לענות על שאלות. תודה, תמר, זה באמת היה מעניין וממש ככה על קצה המזלג, ויש לי הרגשה שתחזרי לנו בהמשך לתת עוד הרצאת המשך, כי יש בשמחה. עוד הרבה דברים לדבר עליהם והרבה שאלות. בינתיים יש הרבה שאלות בצ'אט, אז נעבור על מה שנספיק. אוקיי. אלה שואלת, איך את מתמודדת עם הסידור לפי חומר וגודל מול הצורך לשמור על הסדר של הסימול והרצף הלוגי מאחורי איך שהצלמת או הצלם שמר את האוסף? כמו בכל חומר ארכיוני אחר, לאו דווקא משהו מיוחד לתצלומים, אנחנו באמת נשמור על ההקשר דרך הקטלוג, דרך הרישום. אם זה סימול, אם זה שיוך לאותה סדרה, האחסון הפיזי הוא לגמרי פיזי, הוא לא מנתק את החומרים מההקשר שלהם. האם אתם מפתחים דימויים שנמצאים בנגטיבים, או שהם משתמשים רק במה שכבר יש לכם מודפס? ואני אוסיף מפתחים או סורקים נגטיביים. כן, זורקים נגטיביים, אנחנו באמת, זה עולם בפני עצמו, כל העולם של הדיגיטציה והסטנדרטים ואיך מקובל בעצם לשמר בצורה ארכיונית גם את הקבצים, אבל גם איך סורקים ומה הסטנדרטים, שזה תחום סופר מעניין כשזה נוגע לארכיונים של צלמים, כי הרבה פעמים אנחנו רואים נגטיב של צלם, ואנחנו רואים איך הוא הודפס בסוף, וזה באמת שתי תוצאות שונות לחלוטין. טלוויזיה אורבך רואים את זה ממש יפה. שוב, שזה באמת הצילום כהגלם שלו, אם זה הנגטיב, זה תהיה סריקה הרבה יותר אפורה, ובאמת אם יהיה לנו הדפס מקורי של אותו צילום לחלוטין זהה, אז ההדפס שלו יכול להיות שונה לחלוטין. דיברת על הפענוח של התמונה של חנה סנש, האם יש תיעוד של ההחלטה לגבי השנה? לא, אין תיעוד, אבל אנחנו בעצם רואים בתיק אחר, אנחנו רואים בתיק אחר בעצם את ההקשר, את הקשר שיש. אם אני לא טועה, זה מופיע בעצם שהתמונה הזאת מופיעה שוב בתיק אחר, אפשר לעשות איזו הערה כזאת, קשר בין חומרים שונים, בתיקים שונים. והאם תחזירו לאלבום תצלום שמצאתם ששייך לו למרות שיש לו סימול אחר שהוצא מאלבום? זה דילמה, אבל בעיקרון לא, כן. לא אחזיר. אפשר לקשר אבל לא להחזיר. כן. גם להרחיב? תלוי למה הוא יצא, כאילו יש כל מיני סיבות שהוא יצא וזה הגיוני לשמור על זה ככה, למשל הצלם בחר את זה, להוציא את זה ויש לזה סיבה ואנחנו מבינים את הסיבה, אנחנו לא נחזיר את זה לאיפה שזה
כביכול אמור להיות. לארכיונים ואוספים שהם לא של צלמים אלא חוקרים, אם למשל יש חוקר שעזר לזהות בעלי חיים או תצלומים אישיים ואחרים, איך משמרים את זה נכון מבחינת שימור החומר או שיטת קטלוג מבחינת זמן, מידע בצילום? נראה לי, ועניתי על זה בהתחלה, זה פשוט אנחנו שומרים על עקרון המוצא כמו בכל חומר אחר. אמ, תמירה פה שואלת על המעטפות, בתמונות שהראית יש מעטפות חומות, אבל מלמדים אותנו שאומרים את התמונות במעטפות לבנות, לא חומציות. מה נכון? טוב, זה לא התחום שלי כל כך השימור, וגם אולי יהיה מעניין להזמין מישהו שזה התחום שלו, אבל התמונה שהראיתי עם הקן לציפור עם המעטפה החומה, ככה זה נשמר במקור, אז בעצם כן הפרדתי את המעטפה ויש לנו נייר שמפריד בין החומרים, אז גם אם המעטפה עלולה להזיק להדפסים, אז יש נייר שמפריד. יש עוד שאלה שהיא דילמה ארכיונית, עם מה כותבים על גב כן. התמונה? עט, לא כותבים גב. על גב התמונה. אנחנו כותבים שימו עם עט, חס לא וחלילה. לכתוב, לא עיפרון, לכתוב, לא תופס. לא לכתוב, לא לכתוב בכלל. אז איך לכתוב מתעדים את זה? על המעטפה, אפשר לכתוב על המעטפה, לא כותבים כלום על החומר. זה במידה ושומרים תמונה אחת במעטפה אחת. בסדר. לא כותבים, אל תכתבו. פליז, אל תכתבו. אמ, יש פה הערה שיש טעות בתצלום של רבקה שטורמן, היא לא נולדה בשנת 1988. אז זה אלייך. היא לא נולדה, בשנת אני אסתכל, 1988. זה מה שרשמתי, ברור שהיא לא נולדה. כן. 38, אוקיי, אני אבדוק את זה, תודה. אני אמ, חושבת שלקחתי את זה מהספר של עלי. לא, 1988 עד 1990 זה הפרויקט ראשונים, זה לא השנת אוקיי, לידה זה שלה. לא השנת לידה, זה לא, מזכיר את זה. סורי. אמ, אריה רוחמן מרשות העתיקות לשעבר כותב, יש להבדיל בין תצלומים לנגטיבים שקופיות. בארכיון רשות העתיקות לתצלומים וקונטקטים מתייחסים כמו לנייר מכל הסוגים. נגטיבים שקופיות מאוחסנים בחדר מיוחד עם אקלים מתאים. הרישום נעשה לפי הנגטיבים והשקופיות, כל אחד במספור נפרד. זאת הערה חשובה. מה הגודל האופטימלי לסריקת תמונה לשמירה על הארכיון המקומי? טוב, זה באמת, יש לזה סטנדרטים ואפשר לדבר על זה, כאילו, אפשר לבדוק לפי כל מיני סטנדרטים שיש. אני יכולה לשלוח רשימה של לינקים שקשורים לעניין הזה. האם את משתמשת בטכנולוגיה לזיהוי פנים? את עושה שימוש ב-AI לאיזשהו צורך? אז דיברת על ה-billions of words, אבל מעבר לזה, בעיקר בעבודה, בקולגות שלי. החברים שיושבים יודעים מלפניי, על אז הבינה ודאי. שלנו. במאפיינים, בטופס שלך, איך מזהים הדפסי כסף? יש כל מיני דרכים, אפשר גם להבין את זה לפי השנים, יש כל מיני דרכים לזהות סוגי חומר שונים, אבל זה ממש סדנה בפני עצמה, כאילו, זה לא ככה בשנייה. עד איזה רמת פירוט רצוי לרשום אלבומים? תלוי בזמן שיש לכם, בכסף שיש לכם, הכל זה עלות תועלת בסוף. כן. בוא נגיד אם זה אלבום מאוד חשוב, אז אפשר גם לרשום כל תמונה שנמצאת בפנים. איך כל מזהים מקרה לגופו. חתימות? יש איזשהו כלי AI או מאגר חתימות? אנחנו רוצים שיהיה. אני לא מכירה איזה מאגר כזה כרגע. האם כל תמונה של האוסף מקוטלגת בנפרד, או תמונות מאותו אירוע מקוטלגות תחת רשומה ביבליוגרפית אחת?
כמו שהראיתי, אנחנו באמת מנסים לשמור כמה שיותר להבין את ההקשר של החומר. אנחנו לא ניקח החלטה גורפת לגבי משהו כזה, כאילו לא, אנחנו לא רושמים כל תצלום בנפרד אם אין סיבה לזה. כמו שלא רושמים כל מכתב בנפרד, אז לא רושמים כל תצלום בנפרד. לביא מציין שביד בן צבי התקיים ב-22 ביולי יום עיון בנושא שימור, כולל הרצאה ממשמרת צילום רעות אילן, אז המעוניינים נהדר. מוזמנים לברר פרטים באתר של יד בן צבי. האם יש סיכון בהשארת מספר תצלומים במעטפה אחת? הם עלולים להידבק זה לזה. שוב שאלה למשמרת, דובר על זה. אבל עדיף להפריד ניירות. עם נייר מפריד, יש ניירות שמפרידים. שימור לטווח ארוך אינו מובטח כאשר תמונות נמצאות בפלסטיק, לדוגמה שימוש באלבום התמונות של אסי דיין. מה חשוב יותר, סדר או שימור לטווח ארוך? במקרה הזה של האלבום של אסי דיין, יש לנו ממש כתב יד שם. יש לנו את הכתב יד שלו, הוא כותב שם לבן שלו, יש כותרות זה ממש יצירה בפני עצמה. אז אנחנו בוחרים להשאיר את האלבום כפי שהוא. ושוב, הוא נמצא באמת בכל התנאים מבחינת סביבה, בכל התנאים האופטימליים, מבחינת טמפרטורה, מבחינת לחות. אז עדיף לשמר באמת את האובייקט שהוא יצירה בפני עצמה. אלה סולומון מציינת שהיא משמרת תצלומים ומוזמנים לכתוב לה לשאלות, התייעצויות, אז תודה רבה. אז אלה השאלות עד כה, תמר, תודה רבה. נהדר, היה כיף. היה מאוד כיף. אנחנו נשמח באמת לקבל ממך כישורים רלוונטיים, נוכל לפרסם את זה בפורום באתר של איגוד הארכיונים. אפשר לבקש שתייצאו את הצ'אט, מעניינות השאלות. כן, קודם כל אני אגיד, ההרצאה מוקלטת והצ'אט כמובן יישמר, ואם יש שאלות שפספסנו אז אנחנו יחד עם תמר, מן הסתם נפרסם את זה באיזשהו שלב בפורום של האיגוד, אז כך שמי שירצה יוכל לקבל מענה. אז המפגש הבא שלנו יהיה עוד 3 שבועות, ב-28 ביולי. היום היו קצת בעיות טכניות עם הקישור, אז אנחנו נשלח קישור מתוקן שהוא ישמש בעצם קישור קבוע למפגשים הבאים, אז תשימו לב. מי שנרשם כבר רשום בעצם לסדרה, לכל המפגשים, אבל אתם מוזמנים להמשיך להפיץ לעוד חברים, אנשים שעשויים להיות מעוניינים. אז תודה רבה. ורק לסיום אני אומר שהיום 7 ביולי אנחנו 1 ו9 חודשים אחרי 7 באוקטובר, אז אנחנו כולם מקווים ומייחלים שהחטופים יחזרו במהרה. עכשיו, וזה הכי חשוב. תודה רבה לכולם. תודה. תודה רבה.